שלום לכולם, אני עמית, אני מלמד את הקורס קידום אתרים במכללת נס בכלל סניפיה. זה קורס שאני בניתי אותו, זה קורס שאני מעביר את רובו. אני אשמח אם תבואו ותשמעו אותנו במהלך הקורס. עצם המודע שהגעתם לפה סימן שאתם מתעניינים בנושא קידום אתרים כמקצוע. קידום אתרים כמקצוע הוא מקצוע מעניין, הוא מקצוע מאתגר, הוא מקצוע שמבקש ממך כל הזמן ללמוד ולהתפתח ולהשתפר ולשפר. הוא לא מקצוע קל, זה לא מדע טילים מדויק, אף אחד לא, זה לא אחד ועוד אחד שווה שתיים, דווקא בקידום אתרים אחד ואחד לפעמים שווה שלוש. יש הרבה סימני שאלה בתחום הזה, ולכן אני חושב שהוא תחום הרבה יותר מאתגר ממדע טילים מדויק. על הקורס, זה קורס של 120 שעות אקדמיות, קורס שמועבר בו ידע אמיתי מניסיון. בקורס עצמו אתם תתרגלו את הדברים בחי, אתם תלמדו לחשוב יצירתי. אנחנו לא מלמדים טכנאי קידום אתרים, אנחנו מלמדים מקדמי אתרים, עם תפיסה ועירייה שיווקית לתחום האינטרנט. להיות שונים, להיות יצירתיים, להיות מיוחדים. הקורס בנו נתנה 120 שעות אקדמיות, זה 120 שעות שמחולקות ל-80 שעות נושא קידום אתרים האורגני, 20 שעות נושא ה-PPC ו-20 שעות שיווק במדיה חברתית. האם בסוף הקורס תדעו לקדם אתרים? כן, באופן חד משמעי. הקורס בנוי כך שבסוף הקורס, כבר לקראת האמצע, אתם תרגישו שאתם מסוגלים לקדם אתר. ולא רק שתרגישו שאתם מסוגלים, עד היום הכשרנו 70 בוגרים. מתוכם, רובם עוסקים בתחום ועובדים בו, בזירות תחרותיות, בזירות מאתגרות. חלקם מקדמים בחול, חלקם מקדמים בארץ, חלקם כעצמאים, חלקם כשכירים. בואו נדבר רגע מה קורה אחרי הקורס. הקורס הסתיים, יצאתם אל הים הגדול של מקדמי האתרים, וחלקכם אולי יזדקקו לאיזושהי עזרה. כל עזרה, ייעוץ, תמיכה, תקבלו ממני ומסגל המרצים. יש לנו בקרב הבוגרים, נשים שמקדמים אתרים, ומדי פעם עולה שאלה, הם יכולים לפנות אלינו, ואנחנו נעזור להם בכל עניין. אני לא מדבר על הניסיונות שלנו לעזור גם במציאת עבודה. לא מעט מבוגרי הקורס, שמצאו עבודה, עזרנו להם בתהליך הקליטה, או קיבלנו אנחנו את הפנייה מחברות קידום אתרים שחיפשו עובדים. אז תחשבו על זה. בהצלחה.